מצוות עשה, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. ירדה אש בדמות אריה על המזבח. במשך 840 שנה, כל זמן המשכן, כל זמן המקדש, היה אש יורדת מהשמיים על המזבח. אז למה אנחנו צריכים להדליק אש? השם רוצה להקטין את הנס, אפילו שהייתה יורדת אש מן השמיים, היה חייב הכהן לשים אש משל אדיוט, מדליק. הוא רואה שאש יורדת, הוא היה מדליק פה, יורד אריה מפה. ללמד אותנו שהאדם חייב לעשות מה שהוא יכול, והאש תרד כבר מן השמיים. אדם צריך למסור את נפשו מה שהוא יכול. מה שהוא יכול למסור את נפשו. אפילו שאדם יכול לעשות 1%. מה הייתה הטעות של נדב ואביהו שמתו? מה כתוב בתורה? שהקריבו אש זרה. מה הכוונה אש זרה? אשר לא צובה. מה הכוונה? אדם יש לו חום, צריך להיות לו חום 36, 37. אם יש לו 57, ישרף. לא ימות, ישרף. אש זרה. אם יש אש זרה שהשם לא ציווה אותה. כלומר, מסירות נפש חייבת להיות גם כן בתוך המסגרת של רצון השם. יש אנשים עושים את נפשם בטעות, מתלהבים בטעות. אש זרה אשר לא ציווה אותה. כשאדם יש לו חום, צריך להיות חום טבעי, מה שיכול הגוף לשאת. ברגע שהוא יוצא מהגבולות שהשם חקק בבריאה, הוא נשרף. אש זרה אשר לא ציווה אותה. אתה תדליק אפלור אש! אני כבר אוריד אריה של אש מהשמיים. אדם יעשה קצת מסירות נפש בעבודת השם. קצת מסירות נפש! אש! תוקד על המזבח לא תכבה. מה הסוד של האש? אתם יודעים שיש אש בגוף של האדם? יש חום. האדם יש לו אש טבעי, חום טבעי, 36-7 מעלות. אם לא יהיה לו חום, מה יקרה לו? ימות. האש, הבעירה שהבעירו על המזבח, היא הייתה מברכת, היא הייתה משפיעה, מאצילה על כל האש שהיה בליבות בני אדם. אם יש לנו חום, הקרבה, אהבה בעבודת השם, זה מאותה אש שהדליק הכהן במזבח.